מה מצב בני אנוש? מכל הטרפת שברפת, רגע, מכל הטרפת שברפת, הצלחתי לסייד את הגג בזפת. רק שלא אומרים לסייד בזפת, אבל את הגג הפכתי לרפת, כבר אמרתי. כלומר, שיר ששרתי מספר כזה סיפור. ביום שישי, יום שישי הבא עלינו לטובה, בין השעות 10 ל-12, השדר שידור, או השגר שיגור, או אספר סיפור, מהרדיו, מהרדיו של BGU, של אוניברסיטת בן גוריון בנגב, לא בגליל, בנגב. ושם בשידור אפתח ואפצח בשיגור של כמה שירים לאוויר העולם, וכמה מרואיינים ומרואיינות חבל על הזמן. בכל הטרפת של הרפת אני חייב חרוז ולא תפוז, כי אחרת איך אצא מהחמשיר המשולש הזה? כמו שנאמר, על מה אני יודע לנגן בתזמורת? על המשולש. כאן ג'ומבר, נתראה ביום שישי, ונשתמע יותר נכון, כי זה רדיו, ונאמר, Oh yeah.